אין אוכל, אין. פיצות ופסטות ודברים לא קשרים, כמו שרימפס. עדיין לא מצאנו מה לאכול. סטארבקס! אולי תקנה לך משהו? מה זה הפנקות הזה? העיקר פוד! מצאתם משהו? נראה לי שכן, יש פה גם ופל, יש כאן גם סלטים. אתן לא רוצות סמודי? אני רוצה, אולי... נשים, רחלי השיגה לעצמה סמודי מהמקום המגניב הזה שישי. אני השגתי לעצמי פירות ויהלום הלכה לחפש לעצמה אוכל אחר, וגם יהלום השיגה את הסמודיז שלה. מכאן אנחנו נמשיך לעשות קצת שופינג ומשם נחזור להוסטל. יאללה, היי נטה, הכל טוב נטה? לא רואים את הפרצוף שלך, מאיפה את? אמרתי משהו כמו בפעם האחרונה, לוקחות את הרכבת לכיוון שימן, כי זה מסתבר האזור הכי מגניב, ובדיוק עבר פה חתיך. אם שמתם לב, לוקחים את הנתיב השמאלי במדרגות כדי להזדרז. הגענו לשימן, וכפי שאפשר לראות, יש פה מלא אנשים, וזה אזור מגניב. למישהו יש מרשמלו? זה לא חרא, זה פליצה! יאללה, וטובי, מה קרה עכשיו? בפעם השנייה כבר הפליצו עלינו! אבל חתיכת פלוט. יאללה, הולכת להסתפר. אחרי שהיא ראתה את התספורת המדהימה הזאת, היא לא יכולה להתאפק, היא מתה כבר לתספורת כזאת. זה שייך לפלייליסט. מה אכפת לנו? יש פה מוזיקת קיי-פופ. יאללה, הולכים להסתפר, יהלום. יאללה, מקסימום עושים גם. תחנה אחרונה ליום האחרון שלנו בטיוואן. יהלום מספרת פיינלי. סטרייט. טוב, אז עכשיו אנחנו מתעדים את יהלום, הולכת לחפוף. Is it?
to take part. The seventh album, seven members and seven seasons represent her. That's a foul. They been going full show in the door. Pop time, check it out. האחרון בטיוואן ירד לו הלילה על שימן והכל כאן מהמם. אנחנו לא רוצות ללכת. אוקיי, הגענו לפאמילי מארט לארוחת תפוחי אדמה אחרונה. זה מה שבערך היינו עליו, תפוחי אדמה שמונחים על אבנים והם נורא נורא טעימים ומתוקים. זה לנטע. יעלום לקחה את האחרון, ופה זה סיר מלא ביצים מסריחות. זה ביצים שיושבות כל החיים שלהם ברוטב סויה. תראו מה זה נראה. זה לא, אבל זה כן. שימי לי גם ביצה. 41 דולר טיואני, זה בערך 5 שקל. בוא נראה כמה שלי יעלה. ביצה והתפוח אדמה שלי עלו לי 2 שקל, ואני הולכת לאכול את זה בתיאבון. בדרך להוסטל שלנו יש שוק לילה תוסס במיוחד. כמה שההוסטל שלנו שבחרנו מאוד צפוף ולא הכי נוח בעולם, המיקום של השוק של ההוסטל שבחרנו כל כך טוב, שלמי אכפת מהצפיפות?